צריך להבין את זה. אם לא נעשה, זה, אלה הבחירות. זה או ממשלת לפיד, גנץ ומנסור אבס והאחים המוסלמים, וטיבי לתוספת, או ממשלה לאומית בהנהגתי, עם ליכוד גדול ועם כל שותפינו. איתמר בן גביר שר בממשלת הימין הזו? בהחלט, יכול, כל אחד יהיה. הוא יהיה, ומי שיבחרו כמובן בציונות הדתית, אבל אני מניח שהוא יבחר. וזה ברור לגמרי. והם מחלקים גם את תור הדוב, אתה יודע, לפני שניצוד, סמוטריץ' מדבר על תיק הביטחון, חלוקת, אתה שומע את הקולות האלה? כן, שומע את זה, אני מבין את זה, אבל לצערי זה לא מה שיהיה. או ללא לצערי, לשמחתי זה לא מה שיהיה. כי אם יש ליכוד גדול, אז יש שני דברים שהוא יכול לעשות. אחד, ליכוד גדול מול כל השמאל. במקרה הזה, אם לא אכפת לך, יאיר לפיד מכוון, זה ברור לי, להיות המפלגה הגדולה ביותר, כדי שימליצו עליו לנשיא המדינה. הוא קורא לזה תוכנית 30-30. 30-30. הוא רוצה להוריד אותך ל-30 מנדטים, והוא לעלות ל-30 מנדטים. זה התוכנית שלו, ואנחנו צריכים לנצח אותו בליכוד גדול, כדי שלא הוא יקבל את המנדט. והדבר השני, לא פחות חשוב, ליכוד גדול כדי למשול. ואנחנו רואים את זה. יש מפלגה אחת, מפלגת שלטון חזקה, ברורה, היא גם לא נותנת לשמאל להיכנס, אבל היא גם מכתיבה את עיקר המדיניות. כולם, שיהיה ברור, יהיו שותפים לממשלה, הם שותפים מלאים ומכובדים, אבל התיקים המרכזיים, ביטחון, חוץ, אוצר, התיקים האלה צריכים להיות בידי הליכוד, כי אם למדנו משהו, למדנו שכשמפלגת השלטון היא גדולה, ושהיא מובילה את המדיניות המרכזית ואת התיקים המרכזיים, זה טוב למדינה.